שלום חבר'ה, כמו שהרבה מכם בטח יודעים, קרין הייתה עכשיו באמסטרדם לא מזמן, נהנתה לה בווידקון ואני נשארתי כאן בישראל, אבל כשהיא חזרה, היא הביאה לי את הדבר הזה, היא קנתה לי את הדבר הזה שנקרא Gamer Portable 220, וזה על שם 220 המשחקים שיש פה בפנים, זה אמור להיות, אני לא מצפה ל... יותר מדי, זה לא איזה אימולטור של NES או משהו כזה, זה פשוט משחקים קטנים נחמדים, אבל בכל זאת אני נורא אוהב משחקים וזה משהו נייד שאפשר לקחת איתך, ואמרתי בוא נפתח ואולי גם אתם תהנו לראות מה יש בדיוק בדבר הזה. מה שאני צריך אבל בשביל זה זה שלוש סוללות AAA, שזה הסוללות הקטנות יותר שמצאתי בכל מיני מזגנים בבית, בשלט של המזגן אספתי סוללות כדי שיהיה לי, ואני צריך גם סכין קטן, סכין קצת גדול. בוא נפתח ונראה. קרין היא אישה נורא מתחשבת והיא קונה לי מתנות מאוד נחמדות שהיא יודעת שאני אוהב. רגע, אוקיי, אז הצלחתי לפתוח את כל האלה, בואו נראה. אוקיי, זה כזה, ויש לנו פה את הדבר, את המכשיר עצמו וחוברות. בואו נראה. בואו נראה מה מחכה לנו פה בפנים. הוא מרגיש הרבה יותר טוב בידיים ממה שחשבתי. זה הרגיש לי כאילו שזה הולך להיות ממש פלסטיק זול, אבל יש לו מין... הוא עגול כזה ארגונומי, מה שנקרא. מעניין מאוד. זה כמובן לא משחק, זאת מדבקה. בואו נוריד אותה. וואי, זה הדבר הכי כיפי בעולם לעשות, להוריד מדבקות כאלה. הנה המצלמה שלנו. ועכשיו אני צריך פשוט להכניס את הסוללות. אוקיי, אז עברנו לזווית שתוכלו לראות גם מה קורה כאן. סך הכל מבחינת המבנה מזכיר לי קצת את הנינטנדו, מבחינת זה שיש חיצים בצד אחד, ופה יש ריסט וסטארט, ופה יש לנו A ו-B. וכאן יש לנו 220 משחקים, שנראה לי שזה יהיה בעיה אם נניח אני אוהב את משחק 189, לעבור ככה עד 189 זה בעיה. אפשר לעשות הצידה כדי לעבור בעשרות? כן, הם חשבו על זה, מצוין, יפה מאוד, פחדתי שהם לא חשבו על זה. אז בואו נראה רגע את המשחק הראשון, נתחיל מהמשחק הראשון שהם נותנים לנו. קרלי זה מונקיז או מונקי 2? לא יודע. בואו ניכנס, נעשה סטארט, הנה המצלמה. בואו נעשה קרלי מונקי 2. היה קרלי מונקי 1? בואו נע. מבחינת צבעים וזה לא... אוו, מיי גאד. רגע, זה לא אני. הנה, אני אלחץ סטארט. רגע, סליחה על הצילום. אוקיי, עכשיו זה אני. אוקיי, בואו נע, זה מגיב ממש מגניב. אובייסלי, מריו קלון. מה שנקרא, מה עושה? היי, הופה, אני זורק בננת בומרנג. בוא ננסה להרוג את זאתי. הופה, ייי, אספנו 50 נקודות. הופ, ייי, הרגנו גם אותו. למה הוא אומר לי לחזור חזרה? כי אני צריך לעלות שם. אוקיי, בוא נעלה חזרה לפה, ואז לכאן, ואז... גוד. לא? לא, אני צריך לקפוץ לכאן. זה כמעט נפל. אוקיי. וואי, הרבה זמן לא עשיתי משהו כזה, זה דורש דיוק של אולד סקול כזה. הופ, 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 רגע, רגע, תפסתי אותו בדרך חזרה. מה זה? סתם קריסטלים. פגע בי. חילזון, נהרוג גם אותו. מה זה? פורטל? נעשה למטה, נעשה למעלה, הופה. נייס, underwater level. קטעים, אוי, נפסלתי. קטעים, בואו נחזור רגע, נעשה reset. שלום, הנה המצלמה. ונבחר, מה זה cut fruit? אוקיי, cut fruit, מה זה כמו fruit ninja? אני לא יודע. Gen Ken Punch, זה נראה לי משחק מכות כזה. Thunderman. Vanguard, Battle Plan, אני לא יודע מאיפה כל המשחקים האלה, כי זה, אני לא חושב שזה משחקים קיימים, כאילו סופר הירו, Amusement Park 2, בוא נע, מעניין מאוד, Backstroke זה כאילו משחק ספורט כזה, Balloon Labyrinth זה נראה לי Bomberman, כאילו כל אחד מהם זה משהו, בוא נבחר סתם איזשהו משהו,
זה דם, לא, לא רוצה דם כקלפים וכאלה, דיפייר. בוא נראה מה זה דיפייר, נעשה סטארט. אופה! אומייגאד, מה הולך פה? אוקיי, אני כאן למטה, אני יכול לקפוץ למעלה? לא. וואט? מה אני אמור לעשות? אני לא יכול לקפוץ למעלה. אני יכול לטפס, ואז... אופה, אוקיי. הבנתי, זה סטייל פרוגר כזה, רק שאני מטפס על חבלים. אוקיי? וופ, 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 וופ. אומייגאד, לאן אני אמור להגיע? לכאן. לא, החוצה. לא! הרגו אותי. לא הבנתי לאן אני אמור להגיע בסוף. אוקיי. פאוז. חבר'ה, זה די מגניב. בוא נעביר אותם בעשרות. צ'קרס. בוא נראה רגע. Faithful Battle. אופה, עברתי את זה. זה מטוסים כזה. אוקיי, אני חייב להגיד שזה בהחלט, אם אתם נניח בטיסה ארוכה וזה, זה רעיון לא רע. א', זה עובד על שלוש סוללות כאלה. הוא נו, מה, אני לא אמור לראות גם? אני לא יכול להתקדם מכאן? איך אני יורה? פגעו בי. אני לא יורה. אני רק מתחמק. What kind of battle is this? אני יורה? כן, אני יורה. לא ראיתי. אני מסתכל דרך המסך. אוקיי, אוקיי. אז אני צריך לברוח מאלה, ותוך כדי זה לנסות להרוס את התותחים שלו. רגע. אומייגאד. אוקיי, פגעתי בו אחד. חבר'ה, אז באמת, לטיסה או משהו כזה, זה שיש לכם 220 משחקים. אוקיי, בוא נחכה לו פה. אורייט, הרסתי לו תותח אחד. בוא נחכה לו עכשיו, נחכה לו פה. קדימה, תתקרב. פגעתי, נחכה לו כאן. ייי, הרסתי לו. שיט, פגע בי. הרג אותי. עכשיו מה אני צריך באמצע? רגע, לא, אני לא יודע מה אני אמור ללחוץ. בקיצור, מגניב מאוד, בוא נלך רגע ל-220, בוא נראה מה יש ב-220, קינג, נראה את האחרון, ואז, זה קינג קונג. חבר'ה, גרפית זה לא רע בכלל בשביל הדבר הקטנצ'י כזה. סטארט, סטייג' 1. יענו, דונקי קונג, סוג של... אוקיי, אני יכול לקפוץ על זה ולהתעלות על זה. סליחה עם A. אני אמור להחזיק? כן. לא. נו. אוקיי, בסדר. לרגע לא ידעתי מה אני עושה. אוקיי. גם כן, פלטפורמינג כזה. אוקיי, אני יכול לטפס פה? יס. נחמד מאוד. אוקיי, פספסתי. מתתי. טוב, חבר'ה, סך הכל נחמד מאוד. מי זה? מי אתה? אני אמור להילחם בך? לא. סך הכל נחמד מאוד. אוקיי, באמת שמגניב מאוד. אני חייב להגיד שאני די מבסוט מהדבר הזה. זה משהו שאפשר באמת לקחת בקלות, או בכיס, או בתיק למטוס, או משהו כזה, או לנסיעות ארוכות לבית ספר וכאלה. אני לא יודע איפה אפשר להשיג כזה דבר, זה קרין קנתה לי באמסטרדם, כמו שאמרתי, אני לא עושה פרסומת לדבר הזה, אלא זה פשוט משהו שהיא קנתה לי. אם אתם רוצים לדעת בדיוק איך קוראים לזה, Gamer Portable 220, ככה זה נראה, Ready to Play Video Games. חמוד, אתם יודעים, זה לא ויטה, וזה לא סוויץ', אבל זה לא אמור להיות, וזה נראה שזה גם לא עולה הרבה, אני לא שאלתי את קרין כמה זה עלה. אבל יפה מאוד, אני מאוד מבסוט מהקונסולה הקטנה, הניידת רטרו שלי, זה הכל משחקי רטרו קטנים כאלה, ככה אני זוכר את כל המשחקים שהייתי ילד. זהו, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון אנבוקסינג וגיימפליי הקצר הזה. אנחנו נתראה בפעם הבאה, תודה לקרין, ביי ביי, ביי ביי.